שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלנו. היום אנחנו הולכים לדבר על איך להתמודד עם כישלונות. אז יאללה, בואו נתחיל. מעניינים. מעולה, מעולה. שמע, אני חושב שזה נושא מאוד מעניין, כי הרוב מדברים על הצלחות. נכון. וכיף לגעת קצת גם בדברים האלה. אתה יכול משמעית. לספר לי קצת על איך אתה מתמודד עם כישלונות? כן. קודם כל, אני חושב שהדבר הראשון להתמודדות עם כישלונות זה להבין מהו בכלל כישלון ואיזה משמעות אני נותן לו. זאת אומרת, מה הפרספקטיבה שלי על הכישלון. האם אני רואה כישלון ככישלון, או שאני רואה כישלון כאיזשהו שיעור שלמדתי, או איזשהו חלק בדרך שלי להצלחה. ההתמודדות הכי טובה שלי עם כישלון זה בעצם להבין שכישלון היום זה חלק מהמשחק, זה עוד שיעור, אוקיי? וזה רק מראה לי שבסוף אתה לא תמיד יודע מה הולך לקרות. אתה הרבה פעמים מצפה למשהו מסוים, אז אתה חוטף סתירה, וזה חלק מהחיים. אז ההתמודדות שלי עם כישלון זה תמיד להבין שזה חלק מהמשחק, שלא קרה כלום. זה בסך הכל שיעור או לקח שאני אמור לחוות בדרך שלי אל ההצלחה, וזה עוזר לי בעצם, מה שנקרא, להמשיך הלאה בקלות. מה שהרבה אנשים לא מצליחים לעבור אותו הלאה. כשאתה נמצא אבל באיזושהי תקופה של עברת כישלון, משבר מסוים או משהו, יש דברים מסוימים שאתה עושה? חד משמעית, כן. קודם כל, יש מנטרה שחוזרת על עצמה אצלי בראש כל הזמן. זאת אומרת, אני אומר לעצמי כל פעם, כל מה שקורה קורה לטובה, כל מה שקורה קורה לטובה, כל מה שקורה קורה לטובה, משרת אותי ועוזר לי לצמוח. ואני חוזר על זה שוב ושוב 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 ושוב, עד שאני מאמין בזה ב-100%. וזה מה שנקרא, זה מרגיע אותי. כן, זה מרגיע אותי, ואני אומר לעצמי, רון, אל תדאג. כאילו, אתה לא יודע למה זה לטובה עכשיו, אין לך מושג למה זה קרה, וזה יכול להיות הפסד כספי, זה יכול להיות פרידה, זה יכול להיות לאבד מישהו חשוב בחיים, זה יכול להיות נפילה עסקית מאוד חזקה, ואין לך מושג למה זה קרה. אתה גם אומר לעצמך, תשמע, זה לא מגיע לי. ואני אומר לעצמי, יש סיבה לזה שזה קרה, ואני אראה את זה אולי עוד חצי שנה, אולי אני אראה את זה עוד שנה, וזה בעצם הדברים שאני אומר לעצמי. אני חושב שבמצב של כישלון חשוב מאוד לדעת איך לתקשר עם עצמך, כי זה אתה עם עצמך בתקופה של הכישלון, וזה הדיבורים שרצים לך בראש, ובשלב הזה זה או שאתה נופל או שאתה ממשיך. זה אחד מהדברים שאני עושה. שתיים, אני מעמיס על עצמי אקסטרה עבודה, אקסטרה דברים. אני אף פעם לא נמצא, מה שנקרא, יושב על הספה ולא עושה כלום. אני מעסיק את עצמי כל הזמן. זאת אומרת, אני כל הזמן עושה עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. אני לא נותן לכישלון לגרום לי לקפוא. הרי מה קורה להרבה אנשים? חוו יום קשה, חוו כישלון, חוו פרידה, לא בא להם לקום. לא בא להם לצאת למשרד, לא בא להם ללכת לפגישות, לא בא להם לעשות שום דבר, כי הם כביכול חווים כישלון, והם עכשיו צריכים לעבור את זה. ומשהו שאהבתי, אני שומע עכשיו את הספר של וויל סמית, ומשהו שאהבתי בהתחלה של הספר שלו, והתחברתי לזה, זה שהוא אומר שלא משנה מה קורה לך בחיים, כל יום אתה חייב לקום ולשים עוד לבנה בחומה. ולא משנה מה קורה לך, אתה עייף, אין לך כוח, אתה קם, אתה שם עוד לבנה בחומה. עבר יום, אתה קם ואתה שם עוד לבנה בחומה. אתה גמור, אתה חולה, אשתך עזבה אותך, אתה קם ואתה שם עוד לבנה בחומה, עד שהחומה שלך, מה שנקרא, מושלמת. ומאוד התחברתי לזה, כי זה הרגע הזה שאתה לא בא לך לעשות, ואתה ממשיך לעשות, וזה עוזר לי לצאת מהכישלון, ולא להיות בכלל בסטייט אוף מיינד הזה שכביכול נכשלתי. לוקח את זה כשיעור. למדתי שיעור חדש. מדהים. תראה, תחלת את דוגמה ל... כישלון מסוים שהיה לך לאחרונה ואיך התמודדת איתו? משהו שחווית בזמן האחרון? כן. קודם כל יש המון. יש המון כישלונות. יש אבל אחד שהוא מבחינתי עדיין לא עברתי אותו. לא יודע בדיוק אם אני קורא איזה כישלון, אבל לפני שעברתי למשרד הזה, הייתי נמצא במשרד אחר. החוזה שלי במשרד הקודם היה לשנתיים. אחרי 10 חודשים הגעתי למצב שכבר אין לי מקום במשרד ואני חייב לעבור למשרד אחר. כדי להכיל יותר אנשים וכדי שלא יהיה לי, אתה יודע, עומס יתר במשרד. מצאתי את המשרד הנוכחי הזה והחלטתי שאני מתקדם ועובר אליו. המשרד היה ריק, הייתה עוד חברה שבעצם רצתה לקחת את המשרד הזה, אז היינו במשא ומתן, ואמרתי, אין מצב שאני מפספס את זה, אני לוקח את זה.
וכתנאי, אמרו לי, תשמע, רונלדו חודשיים נכנס למשרד. עכשיו, חודשיים, מבחינתי זה היה מספיק זמן, גם כדי לשפץ, גם כדי להיכנס, וגם כדי להזכיר את המשרד הקודם. מה שלא ידעתי, זה שזה לא עובד ככה. זאת אומרת, בסוף קרה הכל הפוך, השיפוץ ארך יותר זמן, השיפוץ עלה הרבה יותר ממה שחשבתי, נכנסתי בעיכוב, לא הצלחתי להזכיר את המשרד בזמן, ויותר מזה, לא הצלחתי עדיין להזכיר את המשרד. זאת אומרת, היום אני משלם כמעט כל חודש, נקרא לזה מפסיד, 30 אלף שקל, כבר מחודש אוגוסט, אוקיי? ומבחינתי זה סוג של, נקרא לזה כישלון, מצד שני, אני לא מסתכל על זה ככישלון, אני מסתכל על זה כמשהו שהיה חייב לקרות. הייתי חייב לעבור משרד כדי להמשיך את הגדילה ואת הצמיחה שלי, כי אני בונה עסק, מה לא בונה עסקה. אני לא מסתכל על מה כרגע יצא לי מהכיס, אני מסתכל על מה אני בונה 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה. אז נכון, זה טיפה כואב, נכון, אני מרגיש שוואלה, טעיתי איפשהו שרצתי אולי מהר מדי, ואולי מה שנקרא זלזלתי בקושי להזכיר משרד בתקופה של היום, אבל לקחתי מזה לקח. לקחתי מזה לקח למסע ומתן הבא שאני אנהל, להבנה שלי, מה שנקרא, בשוק המסחרי של היום. אני לוקח את זה בכיף. אני יודע שיגיע אדם הנכון, שיקח את המשרד, ולא קרה כלום. וכל מה שקורה קורה לטובה, ואם לא הייתי עובר בזמן למשרד, אז כנראה שלא הייתי גודל לגודל שהגעתי אליו היום. מדהים. איך אתה חושב שרוב האנשים טועים או מסתכלים לא נכון על כישלון היום? זאת אומרת, לא כולם מן הסתם מסתכלים על זה ככה, ואני רואה גם הרבה אנשים שלא רוצים לנסות או לא רוצים לעשות כי הם לא רוצים להיכשל. כן. אז איך אתה רואה את זה היום שאנשים מסתכלים על זה, ואיך היית ממליץ לאנשים להסתכל על כישלונות? תראה, היום באופן כללי אני מרגיש מכל מיני סיטואציות שאני חווה, שאנשים מפחדים להיכשל. כאילו אנשים כל כך זהירים במה שהם עושים, שמפחדים לעשות צעד אחד לבד, כאילו מפחדים להוריד את הגלגל העזר. והגעתי לאיזושהי תובנה שכאילו פעם, הרי פעם לא היה הכל באינטרנט, לא הלכה, אתה לא הלכה לכתוב בגוגל, איך להיות סוכן נדלן, איך לעשות את זה, איך ללכת לפגישה, לא הלכה את הדברים האלה. היית הולך ונעשה לבד, אוקיי? עד שאתה לומד. לא הלכה עם מי לדבר, לא הלכה עכשיו לכתוב לרון באינסטגרם, רון מה אני עושה וככה וככה וככה, היית הולך ונעשה. נכשל, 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 עד שאתה מצליח. היום האנשים נהיו כל כך עדינים, שהם מפחדים ללכת לפגישה לבד, הם מפחדים להוציא שיחה לבד, הם מפחדים להעביר הצעת מחיר לבד, אני חייב להתייעץ, אני חייב לשאול, אני מפחד לעשות את זה לא נכון. ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? אז תעשה את זה לא נכון. אז שרפת לי. אבל איך תלמד אם מישהו אחר יעשה בשבילך את כל העבודה? איך תלמד אם מישהו אחר יקפוץ בשבילך למים? הרי אם אני אעשה במקומך שכיבות צמיחה, אז אתה תראה איך עושים את זה נכון. אבל שרירים לא יגדלו לך מזה, אוקיי? אז אני חושב שהבעיה העיקרית היום של אנשים זה שהם קודם כל מפחדים להיכשל, והפירוש שנותנים לכישלון הוא משהו מאוד גדול. הרי מה זה כישלון? בסך הכל, רצת לכיוון הלא נכון, עכשיו אתה רץ לכיוון הנכון, אוקיי? ובגלל שהם מפחדים להיכשל, אז הם לא מנסים. והם לוקחים את זה, כשהם נכשלים, הם לוקחים את זה בצורה מאוד מאוד אישית. למה? כי הדור שלהם רוצה הכל כאן ועכשיו, אוקיי? אנשים יכולים לבוא אליי להגיד לי, רון, שמע, אני רוצה להיות סוכן אדם מצליח, רוצה להרוויח ככה וככה וככה, רוצה להיות כמוך, לצורך העניין. אין להם מושג מה המחיר שהם צריכים לשלם כדי להגיע לזה. וכשאני פורס בפניהם את הדרך, אז לפעמים מתחרטים שהם שאלו את השאלה, אוקיי? ואם הם עדיין מקשיבים, אומרים, טוב, סבבה, אין בעיה, אבל אני אעשה את זה בשנה. כן. ומה שקורה אחרי 10 חודשים, 9 חודשים, 8 חודשים, חצי שנה שהם לא מצליחים, אז הם מרימים ידיים. אני כישלון, כנראה זה לא בשבילי, כנראה ככה וככה וככה, והם לא מצליחים להבין שזה long run, זה מרתון, זה לא ספרינט. אנחנו זורים זרעים, אנחנו עושים דברים, אנחנו עושים פעולות, אנחנו נכשלים, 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 עד שאנחנו מצליחים. וכשאנחנו מצליחים, העלייה היא מטאורית. זה כמו משל הבמבוק. אני חושב שאתה מכיר אותו. לא. צריך לשמוע עליו. אם אני לא טועה, ב3 או 4 שנים הראשונות שלו, משקיעים אותו כל יום ומטפלים בו והכל, והוא צומח, אם אני לא טועה, כאילו, ממש ממש בקטנה, לא יודע. אני סתם זורק עכשיו נתון, כן? 30 סנטימטר, 50 סנטימטר, כאילו, זה הצמיחה שלו ב3 שנים. בשנה הרביעית, הוא טס לשמיים, כאילו משהו פסיכי, אוקיי? אז אותו דבר, מה שנקרא, בתחום בעסקים, ובטח בתימוך נדלן.
אתה זורע זרעים, אתה עושה ועושה ועושה, בדרך אתה נכשל, אבל ככה אתה לומד. אגב, אתה לומד הכי טוב כשאתה נכשל, ואז אתה פתאום צומח. הרבה אנשים בדור של היום פורשים הרבה לפני שמגיעים לשלב הזה, וזה מתחיל הכל בסוף בדיבור עם עצמך. מה זה כישלון? האם זה כישלון או האם זה שיעור שלמדתי? ואיך אני פועל תוך כדי שאני חווה את הכישלון? אני מאוד מאמין בנטרל את הרגשות האלה, אוקיי? אתה חווה כישלון, אתה מרגיש לא טוב, אתה מרגיש רע, לא בא לך ולא בא לך ולא בא לך, תעשה גם כשלא בא לך. שמעתי ציטוט מאוד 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 יפה לאחרונה, שאומר שמשמעת עצמית זה לעשות את מה שאתה לא רוצה, כאילו אתה מת על זה. אוקיי, וזה משפט חזק. לעשות את מה שאתה לא רוצה, כאילו אתה מת על זה. וזה חייב להיות בתקופה של הכישלון, כי בתקופה של הכישלון אנשים כאילו... כן. שווים לך, גמורים, לא יודעים מה לעשות עם עצמם, מערערים, ישנים כל היום, ולא בא לי ואני לא מרגיש טוב. כן. תשמע, יש תירוצים, יש תוצאות. כולם חווים את זה, לכולם קשה, לכולם רע, אבל אם אתה רוצה לנצח ואתה רוצה להצליח בחיים, שאגב, זה לא חובה, בכל אחד חייב. אתה חייב לעבוד תוך כדי התחושה הזאת של הכישלון. כן. תשמע, אני גם רואה הרבה אנשים, אני אוסיף על מה שאמרת, כן. אני רואה הרבה אנשים, שהם רוצים להצליח, וכמו שאתה אומר, רוצים לעשות את זה, אבל בשנה, תהליך שיכול לקחת 5 ואולי גם יותר שנים, והם לא מכינים את עצמם לכל התהליך הזה, ואז הכישלון הוא כביכול מפתיע אותם. נכון. ואז הם לא התכוננו לזה, הם לא ציפו לזה, והם פתאום בכישלון הראשון מוותרים. למרות שבתכלס, נכון. בגלל שהכל נראה זוהר והכל נראה, אתה יודע, כולם רוצים את הכל מהר, אז הם חושבים שמאוד קל להיות רון לנצמן תוך שנה. נכון. והם לא מבינים את כל הדברים שעברת. אז איך אתה חושב, שצריך גם לזה אולי להתייחס? כי בסוף אתה יודע, זה מאוד ברור שיהיה כישלונות בדרך. ברור. לי לפחות. ברור. קודם כל להבין איך התהליך הזה בנוי. זאת אומרת, ללמוד אנשים מצליחים. הרי כשבן אדם הולך לתואר, הוא יודע שהולך לאכול עכשיו 4 שנים ולטחון. כולם יודעים את זה, נכון? הוא לא יופתע אחרי 2 שיהיה לו קשה. הוא מבין את זה. הוא יודע שארבע שנים הוא עכשיו מתמסר ללימודים. אם באותה מידה אנשים יתמסרו לפתיחת עסק, לעבודה בתור עצמאי, יהיה להם הרבה יותר קל. אתה יודע, התפיסה שכשאני ניגשתי לתחום התיווך והבנתי שזה זה, זוכר אמרתי אז לאקסיט שלי, תקשיב, מבחינתי היום, אני בלימודי רפואה. אני עבדתי את זה בגיל 23. אני 7 שנים מהיום, כל כולי בנדלן. לא פורש באמצע, לא עוזב, לא שום דבר, עובד מהבוקר עד הלילה, כאילו אני עכשיו לומד לרפואה. ואז שום דבר לא הפתיע אותי. ואם אנשים ידעו מה הם צריכים לעבור, אז זה הרבה יותר קל, הרי הכל קם ונופל על תאום ציפיות. אם אני אגיד לך, אורי, תקשיב, אתה תוך חצי שנה תעשה $1,000,000, יעבור חצי שנה, אתה תגיד, בואנה, מה זה, אני בחובו, אתה לא מצליח לעשות שום דבר, אתה לא מצליח לסגור עסקאות, אז זה יכול לשבור אותך. אבל אם אני אגיד לך, תקשיב, כדי להגיע ל-X ו-Z, סביר להניח שהיא ככה 4 שנים, 5 שנים, וב5 שנים האלה, לפחות 10 פעם, אתה תרצה לפרוש. אבל זה הרגעים שאתה חייב להמשיך לדחוף. אז יהיה לך יותר קל. אז זה הנושא של מה שנקרא הכנה מקדימה, תאום ציפיות, ללמוד אנשים מצליחים, ולעבוד בסביבה של, אתה יודע, שאנשים בעצם הולכים בכיוון שלך. ואז אני חושב אליהם הרבה יותר קל. כי אם יראו מסביב שוואלה, זה 2 בתחום, וזה 4 שנים בתחום, והוא עדיין ממשיך, אפילו שקשה לו, אז כנראה ככה זה אמור להיות. מדהים. ותגיד, עם עובדים שלך לדוגמה, אנשים שאתה מדריך, מה היחס שאתה נותן בין ללמוד לבין לעשות? כי אתה אומר מצד אחד אין בעיה לעשות ולטעות ולנסות וזה מעולה, אבל מצד שני אתה גם מן הסתם כנראה נותן להם איזושהי הכוונה. נכון. אבל באיזה שלב אתה אומר לבן אדם, קפוץ למים, זה בסדר להיכשל גם כאן. כן. אז תראה, בהתחלה, כל סוכן שמצטרף אלינו, בהתחלה ברור שהוא מקבל ליווי יותר צמוד. זאת אומרת, סוכן, 5 פגישות ראשונות שלו, לא יצא בחיים לבד. כי אין לו מושג איך לעשות את זה, אין לו מושג איך לדבר, אז 5 פגישות ראשונות הוא יצא לבד. פגישה שישית... יצא עם מישהו, כן. סליחה, יצא עם מישהו. פגישה שישית, או שהוא יוצא לבד, או שהוא יוצא לפגישה עם מאמן, אבל המאמן לא ידבר בפגישה הזאת. זאת אומרת, הוא כאילו זרוק אותך למים, אבל הוא פה איתך. למקרה שהפגישה הולכת, מה שנקרא, ליפול. כן. ואחרי זה פגישות לבד. עכשיו, יש אנשים שקולטים את זה מהר ורצים לבד, אגב, אלה לומדים הכי טוב, ויש כאלה שעדיין מעדיפים לאחז במישהו שיצא איתם, שזה הדבר הפסול לעשות בעיניי. אז אם אני רואה שמישהו יותר מדי תלוי במישהו, אנחנו מפסיקים לעזור לו. לא כי אנחנו רוצים לפגוע בו חלילה, אלא הפוך, כי כך הוא חייב ללמוד. יש אנשים שאומרים לי, רון, אני חייב להתייעץ אתכם, אני אומר לו, לא. רון, אני חייב לשאול אותך להביא רצת מחיר, לא.
רון, אני רוצה שדבר רגע עם הלקוח שלי. לא. כי אם אני אדבר עם הלקוח ואני אעזור ואני אעץ, בסוף הוא לא ילמד בחיים איך עושים את זה לבד. הרי עם הטעויות אנחנו לומדים הכי טוב. והרבה אנשים לא מבינים את זה. אבל זה חוזר לשוב פעם, מנסים לבנות עסקה ולא עסק. אמרו, טוב, אני רוצה לסגור מהיר עסקה, אבל אז הם לא לומדים בטווח הארוך. ראיתי מתווכים שהם שנים בתחום, והם לא יודעים לצאת לפגישה לבד. זה הזוי. אז נותנים ליווי, נותנים מעטפת, אבל אם אני רואה מישהו תלוי, עושים קאט. זו נקודה חשובה. חייבים לזרוק למים. אני זוכר עד היום את הפגישות שלמדתי מהם הכי טוב, זה פגישות שלחתי לבד. וזה פגישות שלא הצלחתי. הייתי הולך לפגישה, יושב עם הלקוח, ופתאום הלקוח אומר לי, תשמע רון, 2%, תשכח מזה לא חותם, אני פתאום נתקע, לא יודע מה להגיד. כן. לא יודע מה להגיד, אין לי מושג. כן, אני מבין, אבל לא יודע מה להגיד, וכאילו, טוב, סבבה, אז בסדר. תודה רבה על הזמן, ואני יורד למטה מהפגישה, ואני מרגיש מושפל, מרגיש לוזר, כאילו, וואלה, אחי, אתה בתחום כבר כמה חודשים, אתה לא יודע מה להגיד ללקוח, וזה זה, זה מאוד כאב לי, ולא הייתי יכול לחוות ההרגשה הזאת אם הייתי עם מישהו אחר שהמציל אותי. אז זה טוב שאף אחד לא הציל אותי, כי יום אחרי זה, אמרתי, זה לא קורה לי בחיים. והלכתי לעוד הדרכה ועוד הדרכה, וקראתי עוד סימולציה, ועשיתי עוד סימולציה, ותרגלתי ותרגלתי ותרגלתי, עד ש... זה לא קרה לי יותר בחיים, בדיוק. וכל מי שהולך עם אנשים אחרים ומסתמך עליהם, זה כמו גלגלי עזר באופניים. אתה לא תדע לעולם אחרי זה לרכב. אז זה לגבי מה שנקרא הליווי והמעטפת. מדהים. יש עוד משהו שאנחנו יכולים להוסיף ככה לגבי, ככה לקראת סיום, לגבי הכישלון, ההתמודדות, היחס אליו, וכל מה שקשור בזה? כן, אני חושב שזו הבנה, הבנה מאוד פשוטה, שכישלון זה חלק מהדרך שלנו להצלחה. צריך להבין את זה, צריך לקבל את הכישלון, מה שנקרא, בחיבוק. הכישלון הוא טוב, הכישלון הוא בא לעזור לנו, ללמוד, לצמוח, להתפתח ולגדול. ותמיד לזכור ש... הנקודה שבה אנחנו רוצים לפרוש, רוצים לעזוב, רוצים לזרוק הכל, רוצים לוותר על הכל, זאת הנקודה שאם אנחנו נעבור אותה, ננשך שפתיים, נמשיך ונמשיך ונמשיך ונמשיך, שם תהיה הפריצה שלנו. וזה מגובה היום על ידי הרבה מאוד אנשים מצליחים, זאת אומרת, בחשוב והתאשר, נפוליאון היל, כל מי שהוא ראיין, כל ה-500 השירי, השירים הכי גדולים בעולם, כולם אמרו דבר אחד, שהנקודת פריצה שלהם הגיעה אחרי המשבר הכי גדול שלהם. אז once נבין את זה, שהכישלון הגדול הוא לטובתנו, יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד איתו. ולהבין לפעמים שהכישלון הוא בא להוטט לנו שאנחנו רצים לכיוון לא נכון. אתם עושים משהו, נכשלתם, אז אולי קיבלתם מה שנקרא סימן מהיקום, וואלה אחי, פנית ימינה, היית אמור לפנות שמאלה, פנה שמאלה. אוקיי? אז אולי זה בסך הכל חשב מסלול מחדש. וברגע שנראה את הדברים, מה שנקרא, די חדשה אחרת, יהיה לנו הרבה יותר קל לרוץ קדימה. זה הכל. זה הכל. רון, היה פרק ממש מעולה. אני אישית כל פרק לומד, אבל אתה יודע, כל פרק אתה מפיץ מחדש. תמיד אני אומר, זה היה פרק טוב, אבל זה באמת תמיד פרק טוב. לגמרי. אז זהו, נסכם ככה, נסגור. לגמרי, לגמרי. כן, אז חברים, אני מקווה מאוד שלקחתם מהפרק הזה. הפרק הזה בעיקר דיבר בעצם על כישלונות וחוסן מנטלי. אם אתם חווים כישלון כזה או אחר ואתם לא יודעים איך להתמודד איתו, מוזמנים לשלוח לי הודעה לאינסטגרם ואני אשמח לעזור בכל מה שאני יכול. אוהב אתכם ואנחנו נתראה בפרק הבא. אני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק ששמעתם עכשיו. אם אתם רוצים לשמוע עוד פרקים, אתם מוזמנים לשמוע אותם באפל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב ובגוגל פודקאסט. ואם אתם רוצים לשמוע ולראות עוד תכנים בנושא, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, פייסבוק, בטיקטוק וביוטיוב. יאללה חברים, אנחנו נתראה בפרקים הבאים.